אני אעשה בלי קול. למה? טוב, נו, אני מתארגנת לחתונה. וואו, פאקט קולקציה. שוק. אתה רגשת? מאוד. תקשיבי, זה וואו. זה גם איכותי ברמות. נכון. אלף. אני בשוק שעשית את זה כאילו ככה מתחת לאף שלנו. כן? חיכיתי לזה הרבה זמן. זה גאוני. זה גאוני! הקטע הוא שהחצאית גם דו צדדית. יש שתי דגמים. יש מנומרת שהיא דו צדדית של שחור, ויש שחורה. זה אותה מצמח, נכון? יש גם טופים בייסיק ארוכים. מה זה בלייזר? כן. שיושב הכי יפה בעולם. תגידי, לא קורה פתאום שזה... בפנים, הדוגמה בפנים, וואו. איזה יפה הוא. וואו. אמא, למה היה איזה יפה זה ככה? כן. טוב, זה החולצה הכי שימושית לחורף. את לא מבינה איזה בד גם. הסתיו, כאילו למעבר. יש לי איזה 4,000 כאלה. את לא מבינה איזה בד. אני מרגישה. נעים, פשוט נעים על הגוף. מה אמא שלך עשתה? מה אמא שלך עשתה? תראי איזה יפה. נכון, אבל הוא גם איכותי. זה כאילו הבלייזרים שאני קונה בזהב. במיליון שקל. אגיד מצאת את זה לסיבה. אנשים צרים ליד הבר, מחפשים את הדבר הבא, לאט זה לבא, וואו. מרגישה שאת לא שייכת, הפרץ זה מושלם עליי. תראי לי איך חצאית יש שם. איזה נוח שיש שם מכנסיים. אני מרגישה בטוחה. סתם. בחורות ששואלות אותי על בגדים בארץ, זה על הפיסים הכי, כאילו, בייסיקים שימושיים, שנראים קוטור כביכול. אז זה הכי שימושי והכי טוב. בחוץ. איך זה יושב? נכון, זה מטורף. הטלפון גם היה בשוק. איזה יפה הוא. וואו, איך הוא יושב מטורף? אני בשוק. הוא גם כאילו לא, אני נושמת. כן. יש לי אוויר, אבל אני מוחמאת. אני נראית כמו נערה חשמלית. נערה חשמלית! כאילו, תראי איך זה מחמיא פה. זה נורמלי? אני לא נראית ככה. יופי, זה יפה זה יושב. יש כזה גם בטופ, שתדעו. שתדעו. וואו. הטלפון לא מעוניין להיות חלק. טוב, זה גם כי את נראית ככה חיים שלי. לא. וואו, תקשיבו, זה יוצא את הקולקציה. וואו. קודם כל, הבגד גוף. אחרי זה, הבלייזר. הבלייזר, אתם איתי? הבלייזר. עתיק. חבר'ה, לא להתבלבל. איפה אותי? לאחר מכן, נעל האדומה. תודה לכולם. תראו איזה דברים היא עושה, הילדה הזאתי. תראו מה היא עושה. את עכשיו רוצה לראות איך זה ייראה? זה וואו. פבלו וג'אני טרנטיז. צילמתי. אמרתי מה ניסורי מי יספר שזה לא משחק כמו שנדלק על הגוף נדבק